זהו, אני יכולה להתחיל. בוקר טוב לכולם, תודה רבה למי שהצטרף, שתדעו שהיום נמצא איתי אליאור, האיש שמסייע לי להתמודד עם המערכות הטכניות, לא הטכנולוגיות, אבל הוא מקסים ונפלא, אז אין לנו איזה שבוע אישו עניין, אז הוא איתי כאן כדי לוודא שלא יקרה עוד עניינים טכניים עם המצגת. אז אני רוצה להתחיל לרגע אחד לפני שאנחנו מה שנקרא צוללים להרצאה עצמה, בגלל זה התחלתי קצת קודם, כי מי שבא להרצאה ישמע רק את ההרצאה עצמה, ולא אותי. אני רוצה להתחיל בלהגיד תודה עמוקה מעומק הלב שלי לצוותים הרפואיים. אני התחסנתי אתמול לשמחתי הרבה, ולא רק אני, כל מי שמסביבי משתדל או צריך אפילו להתחסן, וכולנו צריכים בסוף להתחסן, לדעתי, כמובן, הצנועה, אבל אני פשוט רוצה להביע את ההתפעמות העמוקה שלי מאנשי הרפואה שלנו, שעומלים באמת ושוקדים על משמרתם, בתנאים שחלקם לא נוחים, לא בהכרח תמיד עם התמיכה שמגיעה להם בכל מיני מובנים, ובאמת, אם אנחנו מדברים על מה שנקרא, כל ישראל ערבים זה לזה, אני חושבת שזו אחת הדוגמאות המופלאות, וכל התהליך באמת מתבצע בסדר מופתי, ולא פלא שמדינת ישראל היא בין הראשונות, אם לא הראשונה בנושא של ההתחסנות של האנשים כאן אצלנו, האזרחים שלנו, אז דבר ראשון, אנא, אנא, תמשיכו להתחסן, זה חשוב בשבילנו, בשביל כל מי בשבילנו, ואנא, אם אפשרי ומתאים לכם, תאמרו תודה לאנשים המופלאים שעוזרים לנו ושוקטים על מלאכתם כדי לאפשר לנו לעשות את התהליך נוח וטוב, וכמובן לא רק להם, גם לשומרי משמר הגבול, לאנשי הצבא שלנו, לשליחים, לנהגי המוניות, למנקי הרחובות, לכל מי שבעצם בואו לא נתבלבל, הם העובדים החיוניים שבזכותם אנחנו יכולים להיות כאן ספונים בבתינו, להתלונן על דברים כאלה ואחרים, אבל להיות מאוד מאוד בטוחים. אנחנו מתחילים כרגע את הלוקדאון, את הסגר הבא. אני מקווה שהוא יהיה קצר, אבל אני כמובן לא, אין לי שליטה לדברים האלה, וכמו לכולנו. ומה שאני רוצה לכם להזכיר, שהסגר תמיד מעורר אצלנו הרבה מאוד חרדה, וחששות, פחד, כעס, זעם, כל קשת הרגשות היא נכונה ומובנת, אין דבר שלא לגיטימי לתקופה הזאת, אבל אני רוצה להזכיר לנו את מה שמלמד אותנו תיק נחן, שהוא אחד המנהיגים הרוחניים המובילים בעולם, והוא מזכיר לנו את הקונספט של the one who knows, זה אשר יודע. וכאשר יש אדם אחד בעת מתקפה של שודדים, זאת המטאפורה, על קבוצה גדולה של דייגים וייטנאמים שמנסים להציל את חייהם ונמלטים אל לב הים מהחבורה של החיילים שרוטפים אחריהם וכמובן פוגשים אותם השודדים, המסר שלו הוא אם יהיה אדם אחד שירגע, יישאר רגוע. יישאר רגוע, ישמור על ההשתנות, יהיה מפוקס וימצא את הפתרון, הסיכוי הגבוה הוא שכולם יגיעו אל החוף בשלום. אני חושבת שכל אחד מאיתנו יש את היכולת ואת הסיכוי להיות אותו בן אדם. אז בואו נמצא את היכולת הזאת בפנים ונשמור על עצמנו רגועים, נאמץ את המבט למרחוק, ונזכור שהיו לנו ימים הרבה יותר טובים, ועוד הרבה יותר ימים מצוינים, נפלאים, מרגשים, מפתיעים, עוד לפנינו. אז זהו, אז ברוח הזאת אני רוצה כמובן לצלול למצגת. אני רגע אעבור למצגת, ליאור בודק שאני עושה את הדברים נכון, נכון? ליאור? אכן אתה איתי, אז אני עושה את השיר סקרין עכשיו, אני הולכת לפה, נכון? זהו, זה נראה זה, עכשיו זה בזה? אני לא, אוקיי, אוקיי. ועכשיו, אוקיי, עכשיו אני רוצה להתחיל להתקדם עם המצגת. אוקיי, אני רוצה להזכיר לעצמנו, אני רק מזכירה זה השקף הראשון מהפעם הקודמת, ואני עדיין חושבת שהוא רלוונטי, כי העשור הקרוב הוא באמת העשור של ההזדמנויות הגדולות, ואני רוצה להזכיר לנו שהספרה 2, כמו שמלמד אותנו ג'ון הגל, מסמנת את שיתוף הפעולה, והספרה 0 כמובן את האינפיניטי, את האינסוף,
אז אני חושבת שזאת דרך נפלאה להסתכל, ובניגוד לדעה הרווחת, אני חושבת ש-2020 הייתה שנה שרק הגבירה והעצימה את זה, כי היא חייבה אותנו לאמץ מחדש את השרירים של שיתופיות, של עבודה משותפת, של הליכה קדימה, של אימות של המבט למרחוק ושל יצירתיות. אז אני רוצה להתחיל עם שקף שאותי מאוד מאוד משמח, ואני רוצה להזכיר לנו שאם היינו נולדים ב-1820, כל ילד שני מתחת לגיל 5 לא היה מגיע לגיל 10. לא היה מגיע לגיל 10. ותחשבו על התחושה של הורה שיושב מול השולחן, מול הילדים שלו, ויודע שאחד משני הילדים לא ישרוד. אני בכלל לא יכולה להעלות על דעתי איזו מתחושה זאת. אוקיי? תבינו שבחלק מהמקומות לא נתנו לילדים בכלל שמות, לפני גיל 12 ו-13, או למשל, נתנו לילדים בגדי ילדים, או מבוגרים, למה? כי בכלל הקונספט של ילדות, הוא היה כל כך בעייתי, לא ידעו בכלל איך להכיל אותו, שרצו רק לעבור דרכו, זאת אומרת, זה סיפור אחר, נדבר בהזדמנות על העניין הזה, של איך נולד הקונספט של ילדות בכלל, אבל שימו לב, עכשיו תראו, אנחנו עדיין לא בדיוק היינו במצב טוב ב-1990, כן, היינו עם 12 מיליון ילדים שמתים כל שנה, אנחנו הגענו ב-2010 כבר לקרוב לשבעה, שזה ירידה מאוד מאוד משמעותית, ולא שאני מזלזלת חס וחלילה במוות של ילד אחד, בואו לא נתבלבל, חס וחלילה. אנחנו הגענו כבר ל-5.1, אני מקווה שאנחנו נמשיך לראות דווקא את המשך הירידה, ואני מקווה שזה מתכתב עם המגמה שעליה מדבר ביל גייטס, ביל גייטס מאמין שב-2030 אנחנו כנראה נגיע למצב שכבר לא נצטרך להתמודד עם העוני המנבל. ואני מאמינה שיש איזשהו דיאלוג בין שתי המגמות האלה. זאת אומרת, כרגע, כשאין עוני מנבל, זה אומר שכנראה אנשים יכולים ליהנות מתזונה סבירה לפחות, וכנראה גם לקבל רפואה נאותה. אז זה הדברים כמובן הבסיסיים כאשר מדובר בשנים הראשונות. אז אני חושבת שזה שקף שהוא עוד לא מספיק טוב, אנחנו היינו רוצים להגיע לאפס, אבל אני חושבת שזה הדבר המשמעותי שאנחנו צריכים לחשוב ולהגיע אליו. אז זה הדבר שאני חושבת שאנחנו נכוון אליו. ועכשיו אני רוצה קצת ככה כהתחלה, כדי להראות לאן אנחנו הולכים מכאן, אני רוצה להראות לנו מה קורה לנו בעולם התקשורתי. אז תראו איך אנחנו בעצם הכפלנו פי 12 את הפעילות שלנו, בעצם בעשור האחרון, כאשר אנחנו מדברים על מה שנקרא השימוש באנרג'י כמובן, והמהירות וההיקף של הטראפיק שיש לנו והדאטה סנטר שאנחנו מפעילים, תראו את המהירות, פשוט מדהים, וזה רק בעשור האחרון, שימו לב, זה מאוד מאוד משמעותי להסתכל ולראות שזה רק בעשור האחרון. אני עכשיו הדבר הבא שאני רוצה להראות לנו כאן זה בעצם מה היה היקף הצמיחה שלנו כשאנחנו מדברים על ה-end user connection speed, אוקיי? אנחנו בכלל לא שמים לב כמה הכל הרבה הרבה יותר מהר, זה הולך להיות הרבה יותר מהר, אני רוצה לרוץ על השקפים האלה די מהר, כי הם דאטה, אבל זה רק כדי לתת לנו את הקונטקסט הנכון. תראו מה קורה לנו עם שימוש במובייל פון, וזה כבר עובר את ה-100% מבחינת המגבייט פר סקנד, תראו, אנחנו אפילו שמים, כשאנחנו מדברים על זה שאנחנו לא רוצים לעזוב את הבית בלי הסלולרי, אם אנחנו נצטרך לבחור אם אנחנו נשאיר את הסלולרי או נשאיר את הארנק, כנראה נבחר להשאיר את הארנק, ומקסימום נשתמש באייפון בשביל לשלם וכן הלאה, או בביט וכן הלאה אצלנו כאן. וכשאנחנו מדברים על החדירה של סמארטפונים, שבעיניי זה נושא נורא נורא קריטי, אנחנו רואים שכרגע בארצות הברית כבר מגיעים ל-81% מהסמארטפונים, דרך אגב, שם המותג המוביל זה אייפון, בני נוער מעדיפים את האייפון, זה מאוד מעניין. אבל שמעתי את בנדיק הוא אחד המורים שלי, בנדיק אבנס, אני ממליצה להכיר אותו, ויש לו פודקאסט נפלא משבוע שעבר, What Comes Next, והוא מדבר על זה שלמעשה אנחנו כבר כמעט פוסט האייפונים, למה הוא טוען את זה? הוא אומר שיש לנו כרגע כ-4 מיליארד מבוגרים על פני כדור הארץ, והוא אומר שכרגע יש לנו 4 מיליארד סמארטפונים, תארו לעצמכם. אבל ברגע שיש לך סמארטפון, אתה בעצם מחובר, יכול להיות מחובר לכלים היותר מתוחכמים שהעולם הדיגיטלי מאפשר לך, אז אני חושבת שזאת בשורה פנטסטית, תכף אנחנו נדבר על המשמעויות שלה. והדבר שהכי משמח אותי זה הנושא של החיפושים בגוגל. ולמה זה אותי משמח כל כך? כי אני מאמינה שהדבר המרכזי שאנחנו נצטרך לעשות בעשור הקרוב ומעבר לזה, זה ללמוד מהר.
ולהתקדם מהר בזכות הלמידה. וברגע שיש לנו כלי שמאפשר לנו למידה, ואנשים יכולים להתווכח על גוגל, ויכולים להתווכח עד מחר על ויקיפדיה, אני חושבת שהם כלים מצוינים. אני קראתי בזמנו מאמר מאוד מעניין אפרופו על הויקיפדיה, שדרך אגב נדמה לי שעד 1999 או שנת 2000, אל תתפסו אותי, אני לא בדקתי אותם, כי לא זכרתי את זה עד עכשיו, זאת אומרת שאני רוצה לדבר על זה, אבל שבעצם בתי הספר בארצות הברית, אסרו על השימוש בוויקיפדיה, כי הם חשבו שזה מקור לא אמין, והם אסרו על הסטודנטים להשתמש בו. עכשיו, מה שאנחנו רואים שזה, דרך אגב, בעיניי עדות מופלאה, לעוצמת הרוח האנושית, זה שכל יום, כל יום יש מתקפות על הוויקיפדיה, אבל הפער בזמן בין זה שמישהו מתקיף ובין מישהו שמתקן, הוא פער מאוד מצומצם, מדובר להערכתי בשעות ספורות בלבד. אז אין, אני לא מכירה שום מערכת שכל הזמן מעדכנת את עצמה, ואני רוצה להזכיר לנו שוויקיפדיה זה כלי שנוהל על ידי מתנדבים ברוב המקרים. אז שימו לב, כמה שוויקיפדיה וכמה חוכמת ההמונים היא מאוד משמעותית, ולכן הגוגל סרצ' הוא הייתי אומרת סוג של מטאפורה לחיבוריות שמאפשרת לנו בעצם שיתופיות בידע שלנו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על חיבוריות 27-4 של כולנו, זה אומר שיהיה לנו מערכות שלמות של מכשירים שהם לא מחוברים, יהיה לנו מערך נרחב של wearable, ההמלצה החמה שלי לכל מי שרוצה לעקוב למשל אחרי, ואני לא, אין לי שום קשרים עסקיים שיהיה ברור, אחרי כמות החמצן שיש לכם בדם וכן הלאה, והפעילות של הלב, והכי חשוב השינה בהקשר הזה זה כמובן הטבעת של אורה, שעושה את העבודה נפלא, אני לא זזה בלעדיה, כמובן אנחנו נדבר, יהיה לנו הרצאה נרחבת על ה... מציאות המורחבת, אבל כבר כאן היא תהיה חלק מהכלים, אני חושבת שהיא בסוף תהיה הפלטפורמה החברתית הכי משמעותית, יהיה לנו מה שנקרא בעצם מחשוב בכל פינה אפשרית, בגלל זה כתבתי at the edge בכל פינה, כמובן שהחיבוריות שלנו תיעזר ב-G5 רק כדי לסבר את האוזן, אנחנו נדבר על זה בהרחבה, אבל רק כדי לסבר את האוזן, שתבינו שעד, בדרך כלל לקח לנו כמה דקות לפני כמה שנים להעלות מספר סרטים, ואחר כך זה לקח לנו דקה וחצי, ועכשיו עד הזמן שאני גומרת את המשפט, כבר אם אנחנו רוצים, כשאנחנו על כבש המטוס ואנחנו רוצים להעלות כמה סרטים, אז בערך בכמה שניות האלה כבר העליתם איזה 10 סרטים, שימו לב. וכמובן הנושא של תרגום on demand, גם גוגל עובדים על זה בפירוש, וגם אני חושבת שאפל מנסים להתמודד עם הסיפור הזה, הנושא של היכולת שלי לשבת היום בסין בלי שאני מדברת מילה סינית ולנהל צוות סיני, לא שאני עושה את זה, אבל מכירה אנשים שעושים את זה, כי יש להם יכולת לתרגם בצורה מאוד מדויקת on the spot את כל מה שהם רוצים להגיד. יש לנו את ה-cloud computing ויש לנו כרגע כמובן את ה-fog computing שמגיע, שבעצם זה אומר שיהיה לנו בכל מקום למעשה את היכולת להיעזר במערכת הדיגיטלית. והאנרגיה שבירידה, מה שנקרא, בצריכה אקספוננציאלית של עלות האנרגיה הסולארית, שהיא דרך אגב לא האנרגיה האחרונה שאנחנו נעסוק בה, אנחנו נדבר על סוגי האנרגיות הנוספות שיעמדו לרשותנו, אבל כל זה מחובר לטריליון סנסורים, כל מוצר, אני פשוט ככלל אצבע הייתי אומרת שכל מוצר שהוא מעל $5 יהיה מחובר עם סנסורים מאוד מאוד מקרוב, ולמעשה יש לנו חיבור מלא של כולנו ושל כל מה שבשבילנו. עכשיו, מה זה אומר? מה המשמעות העמוקה של זה שאנחנו מחוברים 24/7? אני חושבת שברמה הבסיסית יש לנו מודעות משותפת, ויש לנו מודעות הדדית. אנחנו כבר עכשיו יודעים מה קורה בכל מקום, אם אנחנו רק רוצים בזמן אמת, ואנחנו יכולים להבין להבין לא במובן, אני אומרת, אולי הייתי אומרת, לא הבנה קוגניטיבית, אלא בנייה של תובנה. ויש הבדל בין הבנה ותובנה. הבנה זה מערך קוגניטיבי, ותובנה זה שילוב של מה שנקרא חוכמת הלב. זאת אומרת, יש איזה היבט אמוציונלי מאוד משמעותי. וכאשר אנחנו מגיעים לתובנה, תובנה היא תמיד הרבה יותר חזקה, מבחינת, גם מבחינת החוויה הפנימית וגם מבחינת האימפקט בסופו של דבר. וכנראה שככל שיהיה לנו יותר תובנות קולקטיביות, שמובילות למשל לאמפתיה, אוקיי, אני, יש איזה סיפור נפלא באמת על הקבוצה של אנשים שרצו לעזור לילדים בסוריה, ובמקום לעשות את הדבר הרגיל של להראות סרטים ממה שקורה שם, הם פשוט באירוע חילקו לאנשים VR, אנשים
חזו איך זה לחיות בתוך אותו מחנה פליטים, וזה היה לזה השפעה רדיקלית, זה היה, שהיה פי 100 תרומות ממה שהם חשבו שיהיה. אז זה הדבר שבעיניי הוא מאוד משמעותי. הדבר הבא שבעיניי צריך לקחת אותו לפני הג'יניוס, אני רוצה להגיד עוד פעם, זה הסיפור של שיתופיות. וכי אני חושבת שבסופו של דבר, המין האנושי, קווין קיילי מדבר על זה הרבה, אני ממליצה להזין להרצאות שלו, אבל אני בכל זאת אתמצאת כאן למי שאין לו זמן או לא מתאים לו, את המסר המרכזי שבעצם המין האנושי תמיד מתפתח על ידי חיבוריות, על ידי שיתופיות, על ידי יצירת שיתופי פעולה ועבודה משותפת. יש את הספר הנפלא שנקרא כיצד רעיונות טובים נוצרים, והסיפור המופלא שם זה בעצם מדבר על מה קרה באנגליה, כמובן ב-1700 ו-1800, ומה שדובר עליו זה בעצם על כל הנולדג' וכל הרעיונות, מה שנקרא, שנפגשו, מה שנקרא, והתערבבו, ולא משנה, מי שלא אוהב מטאפורות סנסואליות, אז יש כאלה שאומרים שזה, ולא רוצה להשתמש בנושא של רעיונות, מה שנקרא, רעיונות שמה שנקרא, מתנגים אחד על השני במובן המיני, אבל הם עדיין יוצרים, מה שנקרא, אחד ועוד אחד יוצא 4 ויוצר 10 וכן הלאה, ובעצם הוא מדבר על זה שאנשים היו מגיעים אלה בשעות שונות במהלך היום לבית המרזח, או למסעדה, לא משנה איך שקראו לזה אז, לבית הקפה, ובעצם מה שקרה, אני רוצה להזכיר לנו שעד לפני 150 שנה, או 130 שנה, אנחנו כמעט לא שתינו מים, אז באנגליה למשל שתו משקאות אלכוהולים בכל שעה ביום, אז תמיד היינו גם קצת מבוסמים, בני אדם, אז הרעיונות הרבה יותר יוצאים בקלות, וגם אנחנו משתפים אותם יותר בקלות, ובעצם זאת המהות, זאת המהות של הקשר האנושי, זאת אומרת, להעביר רעיונות, לשתף, לשתף פעולה, להתקדם ביחד, וזה דבר שהוא מאוד משמעותי. אני חושבת שדרך אגב, בגלל הקונקטיביטי של 24/7, אנחנו רואים את כל המודלים של כלכלה שיתופית. זה מה שאנחנו קוראים התוצרים הלא צפויים של איזשהו שינוי טכנולוגי. זאת אומרת, יכולנו להבין שאנשים יהיו מחוברים, לא ידענו שיווצרו למשל ארגונים כל כך חזקים כמו Airbnb למשל, כן? שזה אחד הארגונים הכלכליים ביותר היום, החזקים ביותר היום, ולמעשה אין להם לא ביתה אחת ולא בניין אחד, ואין להם חדרניות וכן הלאה, אוקיי? או אם אנחנו מדברים על אובר, שבעצם זה ארגון שנשען על הקונקטיביות, כי הוא מאפשר למעשה את הדבר הזה לכולנו, ליהנות ממנו בלי שיש לו אפילו מכונית אחת, ולמעשה, לפחות עד עכשיו, לא היו לו עובדים כשכירים. אז אני חושבת שזה מאוד משמעותי. הדבר הבא, אני חושבת, שאנחנו לא מבינים אותו, ואני חושבת שהוא היכולת שלנו באופן פרדוקסלי לחכות את איך הטכנולוגיה לומדת. יהיה לנו זמן, ואני מקווה לתת הרצאה נפרדת על טסלה, ואני רוצה להזכיר משהו אחד לגבי טסלה. טסלה מדברת על מודל שנקרא פליט לרנינג. מה המשמעות של פליט לרנינג? זאת אומרת שמשום שכל המכוניות של טסלה מחוברות, זאת אומרת שהיא מכונית אחת עושה תאונה, היא לומדת, והיא מיד משתפת בלמידה הזאת את כל המכוניות האחרות. עד היום, אם חס וחלילה, אני עשיתי תאונה, מישהו לידי עשה תאונה, סביר להניח שהסיכוי שהוא למד מזה הוא מוגבל יחסית, ושמי שמסביבו למד בוודאות לא קורה. אבל כאשר יש לנו חיבוריות של 24/7, זאת אומרת מתאפשר לנו לעשות אוגמונטציה, שדרוג ושיפור של התובנות שלנו, ההבנות שלנו, היכולות שלנו, אם אנחנו רוצים כמובן, בגלל החיבוריות הזאת, אני חושבת שזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו בהקשר לאמפתיה, ואני חושבת ש... כי אני תמיד מסתכלת, אני תמיד מסתכלת על ההתפתחויות הטכנולוגיות דרך כמה פריזמות. פריזמה אחת זה כמובן איך יהיה העתיד, ואז אני כמובן מסתכלת אחורה, כי מי שמתעסק בחקר עתידים צריך גם להסתכל מאוד אחורה, מאוד רחוק אחורה, לא רק קדימה, כדי להבין משמעויות. והדבר הבא זה בעצם איך זה הולך להיה להשפיע עלינו בני אדם, כי אני הומוניסטית, והדבר שהכי מעניין אותי זה איך הטכנולוגיה מקדמת את המין האנושי. ואחד הדברים שמאוד מאוד מעסיקים אותי בתקופה האחרונה זה הקונספט של נדיבות, מי ששמע אותי יודע שזה מעסיק אותי, ובתוך הקונספט של נדיבות יש נושא ספציפי שמעסיק אותי, שזה נקרא נדיבות, וצדק, צדק הוא מילה פשוט קשה, אבל בתוך נדיבות הייתי אומרת רב דורית. זאת אומרת, יש כרגע קונספט שנקרא being a good ancestor. מי שבנה אותו, אתם לא תאמינו, זה יונה סאלק. יונה סאלק זה הבן אדם שלמעשה, הוא האיש שהביא לנו את החיסון לפוליו,
הוא חיסל את מחלת הפוליו, דיברתי עליו לדעתי בסדרה הגיבורים שלנו, אני לא כדי לקדם את עצמי, רק שיש את הסיפור המלא, אבל כששאלו אותו בסוף חייו, מה הדבר הכי חשוב, הוא אמר, הדבר הכי חשוב זה איך אני סבא רבא טוב. זאת אומרת, אני כל החלטה שאני עושה, אני צריך כרגע להסתכל 7 דורות קדימה. ואני חושבת שכשאנחנו, ואני חושבת שזה קונספט מופלא, קונספט מופלא, וזאת הנדיבות האמיתית, כמו שאחד המורים שלי, אני כבר לא זוכרת מי אמר, שהנדיבות האמיתית זה כמובן לנטוע עץ, שאתה יודע שאתה עולם, לעולם לא תשב מתחתיו. ואני חושבת שהחיבוריות הזאת, בניגוד לדעה הרווחת, שטכנולוגיה הופכת אותנו למנוכרים ולאנוכיים, ולנמצאים בתוך הצדף האישי שלנו מוגנים מהעולם, אני חושבת שזה יכול לעשות עבודה שונה ולהוביל אותנו דווקא להחזיר לעצמנו את כל הערכים של אמפתיה, רגישות, דאגה הדדית, שיבואו לידי ביטוי בעשייה קונקרטית מאוד מאוד ברורה. אני חושבת שזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. ואני רוצה לדבר כרגע על הסיפור של A Genius Everywhere. ואני רוצה לספר לכם שבעצם אנחנו כרגע, אם אני ילדה קטנה בהודו, באיזשהו כפר, ואין לי, אין לי, אין לי, אין לי שום יכולת כרגע להתחבר לעולם, אני לא יכולה ליהנות ממה שלעולם יש להציע, ולעולם אין יכולת ליהנות ממה שלי יש להציע, אוקיי? כי אנחנו מנותקים. אבל עכשיו להזכירנו, מלפני 3 שקפים, לאבא שלי או לאמא שלי יש כבר סמארטפון. ומה שעושים כרגע אקס פרייס, פיטר דיאמנדיס והצוות המופלא שלו, פיטר דיאמנדיס, המנטור שלי ממליצה לכולם להתחבר אליו, לקהילה שלו, לאבנדנס 360, ובעצם מה שהם עשו באמצעות אקס פרייס, הם בנו בעצם מערכת שלוקחת כל ילד שלא למד קרוא וכתוב ואנגלית, סליחה, ומתמטיקה, או בשפת אימו או באנגלית, בתוך 18 חודש מגיל 6 עד גיל 18 מאפשרת לו להגיע למצב של ידע בסיסי. זאת אומרת, ואז אנחנו, מה שנקרא, אם אני ילדה ענייה בהודו, פתאום אני יכולה להתקדם. עכשיו, איפה זה מתכתב עם היבטים כלכליים? בסטנפורד עלתה שאלה מאוד מעניינת, מה אנחנו עושים, מה בעצם, משום שהם שמו שאלה מאוד מעניינת שהיא מתקשרת עם ההתנהגות, מה שנקרא מתכתבת עם ההתנהגות האנושית הבסיסית שלנו. אנחנו כולנו חושבים, אין לי ספק, שחשוב לדאוג לילדים שלנו, אבל איזה ילדים אנחנו רוצים לדאוג קודם? הילדים שלנו, הילדים של המשפחה שלנו, של השכנים שלנו, של החברים שלנו, כי זאת ההגדרה שלנו היום של המשפחה הגרעינית שלנו. אבל, ואז נשאלת השאלה, האם אם זה כל מה שאנחנו עושים, האם יש לזה מחיר כלכלי? והם יצאו, נדמה לי שזה היה בסוף 2017, עם מחקר כלכלי שנקרא Our Lost Einsteins, האיינשטיינים האהובים שלנו. והם ניסו לכמת את הנזק הכלכלי שנגרם למדינות או ליבשות, בזה שהם לא מטפלות בילדים שנושרים ממערכת החינוך, ושיש להם יכולות יוצאות דופן כנראה, לפחות לחלקם. אז בארצות הברית הייתה תוספת מלי, שזה להזכירנו הכלכלה הגדולה ביותר בעולם, נכון לפחות לכרגע, אולי לא לעוד הרבה זמן, אבל כרגע זה הייתה תוספת מלי של 20%, לדרום אפריקה זה הייתה תוספת של 60% לתלג, כן, לתלג השנתי שלהם, ולהודו שיש שם בעיות מאוד מאוד קשות עם הדרך שבה מתנהלים מול נשים ומול ילדים, זה הייתה תוספת של 120% לתלג. ומה שזה אומר לנו שברגע שתהיה חיבוריות 24 שעות בעלויות של אפס ובמהירות מאוד מאוד גבוהה, אנחנו מצפים להתפוצצות של גאונות מכל מקום. ואני לא רוצה להראות את זה כאן כי זה מתקשר לעבודה שאני עושה בהיבטים העסקיים, אבל אחד הדברים המעניינים אני מתעסקת בו זה בעקב בעצם מאיפה הסטארט-אפים מגיעים, והאם, וגם איפה הכסף של ה-VC, של המשקיעים, של קרנות הון סיכון, ואנחנו רואים שסיליקון ואלי, שפעם היה נמצא, בוא נגיד, בפערים, באמת, זה היה פערים מהסוג הזה, כן, מלמעלה עד למטה, מאשר אזורים אחרים בעולם, אז אנחנו רואים שהפערים האלה מצטמצמים בצורה מאוד מאוד משמעותית. אני כמובן לא מדברת על סין, ששם המדינה לקחה על עצמה להוביל ושמה סכומי עתק על הדברים הללו, כן, ומאפשרת לסטארט-אפים להתפתח, אבל אנחנו יכולים לראות את זה לא רק שם, אנחנו רואים שיפט מאוד מאוד מעניין במה שקורה עם הסטארט-אפים באירופה, אנחנו רואים שיפט מה שקורה בהודו, ואנחנו רואים מה שקורה בדרום מזרח אסיה, לא רק בסין, ומה שקורה לנו בהודו. וכמובן ישראל צריכה לעשות עבודה מאוד מאוד טובה. זאת אומרת, במובן הזה יש לנו גם הזדמנות מצוינת לשיתוף פעולה עם כל
מה שנקרא כציוויליזציה, אבל לנו כמדינת ישראל אנחנו צריכים להבין שיש לנו גם מה שנקרא תחרות כרגע מכל מקום. וכמובן השינוי של משמעות הזמן והמרחק, שברור שברגע שאנחנו מחוברים 24 שעות, אנחנו יכולים לחוות לגמרי אחרת את המונחים של זמן ושל מרחב ושל מרחק. אז אלה לדעתי הדברים המרכזיים שזה עתיד להשפיע עלינו. והדבר האחרון, שאנגלית היא לא תהיה יותר מחסום. ואני יודעת שלפחות אני עושה לי לא מעט להאזין למרצים הודים, חלקם מאנגליה וחלקם מהודו, או אתמול האזנתי בכלל מהגר מקולומביה שהגיע לקנדה, ולי באופן אישי מאוד מאוד קשה לפעמים להבין, לשמוע מגבלות שלי, חס וחלילה הם מדברים אנגלית מצוינת, אבל יש פערים עם מפתע, אבל גם, אבל תחשבו שעל כל אדם כזה, יש לנו בן אדם שלא יודע לדבר, ושיש לו לא פחות מזה יכולות וידע, ואנחנו רואים שהכלים האלה גם יאפשרו בעצם באמצעות הטרנסליישן אונליין, התרגום אונליין יאפשר לנו גם בעצם למחוק את השפה של האנגלית, את האנגלית כבריר. עכשיו, מה זה יכול לגרום? אני רוצה להזכיר לנו שכל, אני לא זוכרת אם זה כל שבוע או כל חודש, אל תיפסו אותי, מת השפה. מת השפה. עכשיו, כל פעם שמת השפה חשוב להבין, מת חלק מהיופי האנושי שלנו. זה לא פחות מזה. נדמה לי ששמעתי פעם שמונח נפלא, ניתוח מעניין, שבהוואי או בהיטי, אני כבר לא זוכרת, יש 16, אז מי שחס וחלילה, אם יש כאן מישהו מהיטי או הוואי ואני פוגעת בו, אז אני מתנצלת, שלמעשה יש לצבע של הפרפרים, יש 16 לכחול, רק לצבע הכחול, יש 16 מונחים. באנגלית יש הרבה פחות. עכשיו, מה שמסתבר, שכאשר אנחנו לא מכירים את המילה, המוח לא רואה את הצבע, לא רואה את הגוון. עכשיו תחשבו מה קורה כאשר אנגלית מפסיקה להיות חסם, ומתחילה להיות בעצם איזשהו אמצעי שאני משתמש בו או לא משתמש בו, כן? או שהאנגלית מתרחבת פתאום, ופתאום שם היו לנו 16 מילים, כן? כי האנגלית אולי גם היא גם תושפע, הרי השפעה היא תמיד דו-כיוונית. אז זה מאוד מעניין. עכשיו הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו בהקשר הזה, שהוא נושא קונספטואלי, זה איך אנחנו מחוברים. ואנחנו, לאורך אלפי שנים, היינו מחוברים על ידי המילה הכתובה. ולפורמט שבאמצעותו אנחנו מחוברים, יש השלכות אדירות. זאת אומרת, המילה, הכתב, הדף, האופן שבו אנחנו קוראים, אנחנו, זאת אומרת, בשביל לקרוא, אתה צריך לשבת או לעמוד במקום אחד. היום אנחנו מחוברים באמצעות מחשבים. ולמדיום, כמו שלימד אותנו מרשל מקלוין, יש הרבה מאוד כוח, כי מה מאפיין את המסך? המסך, בניגוד לדף, הוא פלואידי. הוא כל הזמן נמצא בתהליך של שינוי. ועצם זה שכל הזמן, מה שנקרא, האמצעי שבאמצעותו אנחנו מחוברים, הוא בעצמו פלואידי, הוא פותח לנו גם סוג של הזדמנויות, הוא גם משנה את התפיסה, שום דבר הוא לא קבוע. הכל נמצא בזרימה, הכל בתנועה, הכל הוא למעשה במצב של התהוות. זאת אומרת, החיבוריות בפירוש תחזק גם את המימד ואת ההבנה ואת החוויה שאנחנו נמצאים כל הזמן, מה שנקרא in a process of מה שנקרא of being. זאת אומרת, אנחנו במצב של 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 היווצרות, של של לא being אתה, אבל לא משנה, של היווצרות, של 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 אנחנו בבית הסייט שכל הזמן מתחדש, ולמעשה המשמעות של דברים משתנה. זאת אומרת, אחד הדברים למשל שאנחנו נצטרך לשאול את עצמנו בהקשר הזה של מה שנקרא של חיבוריות כל כך גדולה, למשל, זה מהי האינפורמציה שאני מתייחס אליה, כי אנחנו קוראים משהו אחד באינטרנט ורק כך אנחנו קוראים משהו הפוך. אבל איך הקונקטיביות הזאת תאפשר לנו אולי ככלי מרכזי שיכול לעמוד עכשיו שאנחנו רוצים להבחן מה נכון ומה לא נכון. אז אני חושבת שלחיבוריות עתידות להיות השלכות הרבה יותר רחבות בכלל מעבר למה שאני יכולה כרגע לדמיין, ואם מישהו רוצה אחר כך להגיד או לזרוק מה, אני יותר מאשר אשמח, אני להזכירנו בסך הכל תלמידה, לא מעבר לכך, אז אני תמיד שמחה עם עוד מכולם, אז אם יש מישהו שרוצה ללמד אותי על זה, אני יותר מאשר אשמח. אז זהו. אז זהו, גם ההגדרה של האמת שלנו כנראה תשתנה,
ואנחנו לא נהיה, אין לנו רק, מה שנקרא, היא גם משתנה והיא גם פלואידית, וכמובן אנחנו נדבר על הנושא של הגלובל אקונומי בהמשך, אני לא רוצה להתעכב כאן, כי אנחנו כבר כמעט חצי שעה והספקתי לדבר על משהו אחד, ואני חושבת שהתובנה שכולנו אחד, אנחנו כבר דיברנו על זה לא מעט, אני חושבת שהיא הולכת להיות מאוד מאוד קריטית, אם מישהו חושב שאנחנו מנותקים, וכל אחד הוא אי לבדד אישקון, אני חושבת שזה לא נכון, ואני כאן הבאתי לנו סרט שאני חושבת שהוא, הוא סרט של Airbnb, אני חושבת שהוא פשוט פנטסטי, כי הוא בעצם אומר, איזה כמובן סרט שלהם מלפני הקורונה, ואני חושבת שהוא פשוט יפה יפה, במובן שהוא מראה בעצם מה אנחנו רוצים. כולנו דומים, אני רוצה להזכיר לכולנו שאנחנו 99.9% מהקוד הגנטי שלנו זהים, זה הרבה יותר מאשר השימפנזות וכן הלאה יכולים להגיד, כל הבני גורילות, כל בני הדודים הרחוקים שלנו יכולים להגיד, ובעצם אם כולנו אחד, אני רוצה לרגע אחד להסביר איך זה עומד, איך זה ישפיע עלינו גם בהקשר של בסופו של הפעילות, אנחנו, יהיה לנו הרצאה, בעוד שתי הרצאות, זאת אומרת, בעוד שבועיים אנחנו נדבר על כל ה, איך טכנולוגיה מתפשטת, אבל כבר כאן בואו תראו, אנחנו הולכים לדבר על זה שאנחנו נעבוד בקבוצות קטנות, והקבוצות הקטנות האלה תובלנה אותנו לקהילות, ומשם לתנועה. אוקיי? ואני חושבת שאנחנו, אם אנחנו אפילו נסתכל על רק מה שקורה בארצות הברית בשנה האחרונה, אני כבר לא רוצה לדבר על האירוע שקרה השבוע, כן, אתמול, לא נדבר על זה, אבל תראו איך אנחנו מתחילים מקבוצות קטנות שהופכות לקומיוניטי ואחר כך למובמנט, אוקיי, Break Life Matters, אוקיי, Me Too וכן הלאה, ואנחנו יכולים לראות שזה דבר שיאפיין. עכשיו, היתרון שלנו כאן במדינת ישראל, שאנחנו כולנו בסך הכל עם אחד, קטן מאוד, אני רוצה להזכיר לכולנו שלפני מלחמת העולם השנייה היינו 20 מיליון נפש, אנחנו רחוקים מזה, אנחנו עדיין 12-13 מיליון כרגע, ייקח לנו הרבה זמן, אני מקווה שנגיע למספרים יותר גדולים, ויותר כמובן חשובה האיכות, אבל שימו לב, אנחנו מאוד קל לנו לעבוד בפורמט הזה. שימו לב, מאוד מאוד קל לעבוד לנו בתוך העם שלנו, וכמובן מחוץ לו. אז זה ככה דבר שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון. ורק כדי לסבר את האוזן, תראו מה קורה לנו עם ה-G5, מה מחכה לנו בחמש שנים הקרובות, וכמובן תראו את כמות הדאטה. ואני חושבת שלגבי כמות הדאטה, אני רוצה להגיד משהו שאמר רי קורצווייל, כשדיברו איתו בדיעבד, שאלו אותו איפה טעית בתחזיות שלך. כי רי קורצווייל, להזכירנו, במשך כמעט 40 שנה שבהם הוא נותן, שהוא מציג תחזיות לגבי ההשפעות של הטכנולוגיה, 86% מהתחזיות שלו הוכחו כנכונות באותה שנה שהוא חזה את זה. ומה שהוא אומר על עצמו זה שהוא חזה את האינטרנט והוא חזה את כמות הדאטה הגדולה שתהיה. אבל מה שהוא לא חזה, זה מי יעמוד מאחורי הדאטה. זאת אומרת, תפיסת העולם שלו הייתה, תראו כמה אנשים הכי חכמים וגם האנשים שמה שנקרא, יש להם כל כך הרבה ידע על איך הטכנולוגיה עובדת, הם מפספסים לפעמים דווקא בגלל מה שנקרא פספוס אולי בהבנה של האינטראקציה בין אנחנו, בני האדם, עם הטכנולוגיה, מה שנקרא, אנחנו והכלים שלנו, והוא העריך שהרוב הגדול של הדאטה יהיה תוצר של המערכות המסורתיות, זאת אומרת, חברות המדיה המסורתיות, הטלוויזיה המסורתיות וכן הלאה, ובעצם אני רוצה להזכיר לכולנו ש-60% היום מהדאטה שיש לנו על פני האינטרנט היא תוצר של מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, אם מי שבנה את האינטרנט, ואני רוצה להזכיר לנו, היה עם כוונה לאפשר דמוקרטיזציה והעצמה, שזו מילה כבר שחוקה וכן הלאה, אבל אין לנו מילה אחרת, נכון לעכשיו, אבל כדאי להמציא אולי, אז אני חושבת שזה עושה לנו את העבודה, זה מאפשר לנו. ולכן דרך אגב יש חשיבות אדירה בשמירה על האינטרנט, גם פתוח, גם מחובר, אוקיי? אחת הסכנות הגדולות שאני לפחות רואה, זה אם חס וחלילה אנחנו נראה דסה, מה שנקרא, דיקאפל של ההפרדה של מערכות האינטרנט בגלל סוגיות, מה שנקרא, גיאופוליטיות וכן הלאה. תראו מה קורה לנו עם האי-קומרס, להערכתי זה אפילו יגיע יותר בעקבות, בעקבות מה שקורה לנו כרגע עם הקורונה, ואנחנו בקיצור זה הולכת להיות כלכלה, זה הולך להיות חלק הרבה יותר משמעותי מהכלכלה, ואם אנחנו מדברים עוד פעם על שיתוף של ערכים, ושיתוף בתפיסות עולם, ושיתוף בסגנון חיים וכן הלאה, אז אני חושבת שגם אי-קומרס יהיה מאוד משמעותי, והוא כמובן גם כן יאפשר, אני רוצה להזכיר, אני בתור הילדה הקטנה מהודו, יכול להיות שאני אוכל כרגע לפרנס את עצמי, בזמן שאני לומדת אונליין בהרווארד. ואני רוצה להזכיר לנו שמה שאני אומרת הוא לא כל כך פרפץ', כי פי פי לי, שמובילה כרגע את היי,
היי זה המכון בסטנפורד שמתעסק בבניית מודל חדש של מפגש בין הבינה המלאכותית, שזאת הטכנולוגיה החזקה ביותר שלנו, ובין האנושות. היא בעצם התחילה כאשר הגיעה בתור ילדה למיסין, בגיל 12 נדמה לי, או 13, היא הגיעה לארצות הברית, ילדה בת של מאגרים עניים, שמגיעה לבית הספר עם כמות ספרים שיותר מאשר המשקל של עצמה, ואנחנו רואים אותה אחרי 7-8 שנים, כבר נמצאת בסטנפורד, אם אני לא טועה, ולומדת שמה, כאשר בשישי שבת, מה היא עושה? היא מנהלת מכבסה בשביל המשפחה שלה. אז הסיפור הזה, אני מאמינה של שימוש, וזה היה המודל הישן. כרגע שאנחנו עם אינטרנט, אני יכולה לראות אותי בתור ילדה הקטנה בהודו, עושה את שני הדברים האלה. אז שימו לב לאן אנחנו הולכים גם בהקשר הזה. ומי שחושב שווירטואל, שאקסטנדד ריאליטי, מציאות מורחבת, היא רחוקה מאיתנו, אני חושבת שאנחנו כרגע בשלב הדיספטיב, בשלב המתעתע של טכנולוגיה, שאני רוצה להזכיר לנו שאחרי שיש הייפ, כן, וחושבים שהנה זה הגיע הטכנולוגיה והכל ישתנה, ואז כמובן יש אכזבה כי הביצועים עוד לא מספקים. אני חושבת שאנחנו כרגע במובן הזה, במובן מסוים, כמו שאנחנו קוראים לזה ה-winter off, כן, החורף של, אני חושבת שכרגע יש איזושהי אכזבה, ואני חושבת שמה שקורה כרגע זה השלב הדיספטיב, השלב המתעתע, כי מתחת לפני השטח קורים דברים נפלאים, ואם מישהו רוצה לחשוב על ההשפעות הארוכות הטווח של COVID-19, אני יכולה להבטיח לכם שהשיפור של הדברים האלה הוא הרבה יותר ממה שאנחנו מבינים, כי אנחנו חייבים להיות מחוברים אחד לשני, גם אם אנחנו לא יכולים להיות אחד עם השני פיזי, ואנחנו כבני אדם חייבים להיות שם. אז זהו, גם ה-wearable, תראו מה קורה לנו, לאן אנחנו מגיעים, מה שנקרא, וזה הולך להתעצם בזכות זה שכמובן ה-FDA נתן אישור לפני שנתיים כבר, אבל אפל רק עכשיו, מה שנקרא, מייצים את זה קדימה, להשתמש באפל כמה שנקרא, כמדיקל דיווייס, מכשור רפואי לכל דבר, וכאמצעי לעשות ניסויים קליניים, ולא רק אפל כמובן. אז שימו לב, אנחנו נתקדם גם עם זה, ומה שבדרך כלל שימש כחסם לשימוש בכל הדברים האלה, זה כמובן היה הבטריות, כי מה גודל הבטריה, כמה אנרגיה היא צריכה, כל כמה זמן צריך להטעין אותה, וכן הלאה, זה היה אחד המחסמים הכבדים להתפתחות של מה שנקרא הרכבים החשמליים. אנחנו חבר'ה לפני צמיחה מדהימה, בהקשר הזה, והמחירים של הבטריות תרדנה בצורה אקספוננציאלית, ולעומת זאת תהיה עלייה אקספוננציאלית בכמות הזמן שניתן להשתמש בהם, בצד ירידה דרמטית בכמות הזמן שאנחנו צריכים בשביל להתאים אותן. אז לא להתבלבל. אם מישהו אומר לכם שהבטריות זה אמצעי שמעכב, אני חושבת שהייתי שמה סימן שאלה ליד ההנחה הזאת לפחות. אני ארצה לדבר איתכם לעומק על הנושא של extended reality, שנדבר ביחד, לא שאני אדבר, סליחה, רציות מורחבת, כי אני חושבת שזאת הפלטפורמה הבאה שבה עליה אנחנו נחיה, ובעצם קווין קיילי קורא לזה The Mirror World, זאת אומרת העולם של המראה, ומה שזה אומר שיהיה לנו, אני אסביר את זה רגע אחד במונחים טכניים, זה אומר שיהיה לנו למעשה משקפיים, אנחנו ניקח את המחשבי על האלה שלנו, לא להתבלבל זה מחשב על, אנחנו ניקח אותם ואנחנו נשים אותם על העיניים שלנו, ועל העיניים יהיו לנו שלוש רמות, יהיה לנו את המציאות הפיזית, מציאות רבודה, זאת אומרת אינפורמציה שיש לנו על גבי מה שאנחנו רואים, אני הולכת כרגע ואני רואה סמלה, אני רואה אז את המחיר שלה, כן? אני אחראית על תחזוקה של מפעל, של מכונות במפעל, אני נכנסת ואני רואה מה המצב של כל אחת מהמכונות, מתי, מה רמת השחיקה שלהן וכן הלאה, תהיה לי יכולת לקבל את האינפורמציה מתוך המערך של הסנסורים שנמצא ועוטף את המכונה, ומעל זה יש לי כמובן את המציאות הווירטואלית, שבעצם כבר מציגה לי למשל חלופות אפשריות לאיך לתקן בזה, או אולי את המכשירים החדשים, אם זה מחובר למערכת שמוכרת לי דברים. Okay? אז זה מה שזה הולך להיות. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו למעשה ננוע כל הזמן בין כל המציאויות הללו. עכשיו, אני יודעת שכרגע זה נשמע קשה. כאילו, מה זאת אומרת? מה אנחנו נעבור? עכשיו, אני רוצה להזכיר לנו שאנחנו כבר רגע התרגלנו, אנחנו לא יכולים לחיות בלי הסלולרי, אנחנו כבר אנחנו זזים בין הסרטים שאנחנו רואים בסלולרי, לטקסט שאנחנו קוראים, לזה שאנחנו עונים לטלפון, לזה שאנחנו שולחים את המייל, ואנחנו גם שומעים מה שנקרא מי נמצא בחדר השני, וגם גומרים כרגע להכין את החביתה לארוחת הבוקר. עכשיו, לא שאני חושבת שמולטיטאסקינג הוא חיובי, אני חושבת שהוא להפך הוא מאוד מאוד בעייתי, והוא מפריע למוח שלנו לעשות את העבודה הנפלאה שלא הוא נועד, שזה בעצם חשיבה מאוד מאוד עמיקה, אבל בכל זאת מה שאנחנו נראה, אנחנו נראה בכל זאת שזה המקום שבו אנחנו נחיה, וזה יחייב אותנו לפיתוח, אני חושבת, קישורים קוגניטיביים ורגשיים שונים לחלוטין, אבל אני רוצה להסביר למה בכל זאת, למרות ש...
כמו שאמרתי, זה כרגע, השילוב הזה יש לו גם חסרונות וגם חסרונות, אבל אני רוצה רגע לדבר, בגלל שאנחנו לא כך טובים במולטיטאסים, אבל אני רוצה להסביר לשנייה אחת, מה בכל זאת המשמעות. תראו, כרגע כשאנחנו מדברים על מולטיטאסקינג, כשאנחנו כרגע צריכים לעבוד עם המחשב, למשל אנחנו כרגע נוהגים באוטו, מה אנחנו עושים? אנחנו מדברים, אנחנו מסתכלים על הכביש, בואו נגיד שאנחנו לא מדברים בסלולר לצורך העניין, אנחנו רק שומעים מוזיקה, אבל אנחנו כל פעם צריכים להסתכל מה אומר לנו ה-Waze או ה-GPS, לא משנה מה אנחנו משתמשים, נכון? מה בעצם עושים? אנחנו כל פעם בעצם משנים את הקונטקסט. עכשיו, איפה זה פוגש אותנו ולמה זה בעייתי? משום שתארו לצלכם שאני כרגע יושבת בסלון, ואני כרגע רואה משהו, ואני מרגישה שאני רעבה, ואני רוצה ללכת למטבח, אני מגיעה למטבח, מה קורה? אני מגיעה למטבח, ואני אומרת, רגע, למה אני כאן? נכון? זה קורה לא רק לי, אני מתארת לעצמי, חבר'ה, זה לא עניין של גיל, זה עניין של איך המוח שלנו עובד. יש לנו מונח שנקרא working memory, זאת אומרת, זה הזיכרון העובד, שהוא זיכרון לטווח קצר, והוא פועל היטב בתוך קונטקסט. זאת אומרת, ברגע שאני משנה את הקונטקסט, ואני עוברת מהסלון אל המטבח, למעשה אני שיניתי את הקונטקסט, ברגע ששיניתי את הקונטקסט, באותה שנייה, המוח שלי מחק את כל החומר, והוא מתחיל, הוא אומר, יש משימה חזרה. מה אני עושה? אני הולכת לסלון, אני נזכרת, אני חוזרת. אוקיי? זה כל פעם שאנחנו, ובעצם חשוב להבין שמה שאנחנו עושים כרגע, שאנחנו עוברים מהסלולרי, לכביש, לטלפון, לחביתה וכן הלאה, אנחנו בעצם כל פעם אומרים למוח, תעבור, אתה במקום אחר. אתה, ואז אנחנו פוגעים באפקטיביות שלנו. עכשיו, ברגע שאנחנו רק לוקחים את הסלולרי ושמים אותו על העיניים, רק מזה שאנחנו לא מסתכלים על המנואל הכתוב או כאן, אלא על העיניים ואנחנו מעבירים את הדאטה, אנחנו משפרים את היעילות שלנו ב-30%. תארו לעצמכם. עכשיו, אנחנו כבר יודעים שאם אנחנו לומדים דברים בצורה שהיא וירטואלית, שיש בה מימד של חוויה, וזה לא רק קוגניטיבי, העוצמה של הלמידה היא הרבה הרבה יותר חזקה. עכשיו, אני לא אכנס כרגע, אנחנו נדבר על הטכנולוגיה שעומדת מאחורי זה, אבל אני חושבת שהסיפור של extended reality ישנה כל דבר, כל דבר של החיים שלנו. איך אנחנו נלמד, ואני אתן לזה רק התייחסות אחת קטנה, ואיך אנחנו נתקשר למי שנמצא למשל בעולם העסקי, הדרך שבה אנחנו נתקשר עם אנשי מקצוע, עם הצוותים שלנו, עם הלקוחות שלנו הולך להשתנות. אבל אני אדבר אך ורק לשנייה אחת על הלמידה, וכרגע אני שומעת, אני כאן ברשותכם מצטטת כאן את אידי ויינר עם איזושהי אינטרפטציה שלי, שבעצם אנחנו באים ואומרים, אוקיי, כרגע יש לנו מורים נהדרים ויש לנו את הזום, ויש לנו את, ויש לנו את הטכנולוגיה להקליט הכל ולשדר הכל בעלויות מאוד מאוד נמוכות, אם בכלל, אז בואו ניקח את המורים הכי הכי טובים, ואנחנו מה שנקרא ניתן להם ללמד כמה שיותר אנשים. ואידי ויינר אומרת את זה נפלא, היא אומרת, זה לקחת יין חדש ולשים אותו בכלים ישנים, והיא אומרת, למה אני צריכה לעשות את זה? למה אני יכולה לעשות את זה? שבמקום להכריח ילדים ללמוד 2000, וחס וחלילה זה לא מסר שלילי לגבי אף מורה, ובטח לא מורים לביולוגיה שעושים מלאכתם נאמנה, ומעבר לכך, בכלים שנתנו להם עד היום, בואו נזכור את זה, הם עובדים נפלא עם הכלים שנתנו להם עד היום, בעצם במקום זה אני יכולה לתת לילד VR, ואני יכולה לתת לו מה שנקרא, במקום ללמוד ב-2000 שעות על ביולוגיה ועל מערכת הדם, אני אתן לו להיות כדורי דם לבנה, ואני אתן לו להילחם עם כל המזיקים, ואני יכולה להבטיח לכם שהוא גם נהנה, וכשילדים נהנים הם כמובן לומדים הרבה יותר טוב, הם גם ישמחו לחזור לשיעור, לא תהיה בעיה של סחירה של החומר, ואחר כך התפקיד שלי כמורה יהיה לעשות אינטרפטציה עם מה נפגשתי ומה קרה, ואז גם הדיאלוג שלי כמורה, אם התלמיד הוא שונה לחלוטין, וגם הפוקוס שלי כמורה הוא לא על שמירת הריכוז שלו, כן, ותאזינו, אלא בעצם באינטרפטציה. ואם אנחנו מדברים, אני מחברת את זה לאתגר הגדול של הדור שלנו, שבעצם איך אנחנו כל הזמן צריכים ללמוד מחדש, אנחנו צריכים to unlearn ו-relearn, ובטח הילדים שלנו יצטרכו לעשות בדיוק אותו דבר, אל תתבלבלו. הם כרגע ניובי, אבל כולנו כל הזמן יהיה שוב ושוב ניובי, ואנחנו נצטרך ללמוד כל דבר מחדש, ולמרות שהם מה שנקרא דיג'יטל נייטיבס, בעוד שאנחנו דיג'יטל אימיגרנטס, כן, הם נולדו לשם ואנחנו מהגרים, הם כל הזמן, משום שהטכנולוגיה מתקדמת, כל הזמן יהיה הדבר הזה. כל הזמן יהיה משהו שצריך ללמוד, משהו שצריך, אנחנו צריכים לשכוח או לשים אותו בצד, ואחר כך להכניס אותו לקונטקסט, לתיאוריות של למידה, כל הדברים האלה, המציאות המורחבת תעזור לנו מאוד בהקשר הזה. היא תעזור לנו להתגבר על הבייסים של שכחה, למידה או השמה בצד של אינפורמציה והכנסה שלו מחדש לקונטקסט הרבה חדש, ואז אנחנו נקבל אינטרפטציה חדשה. זה כלי מאוד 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 משמעותי לכולנו כדי להתמודד
עם מה שדרך אגב לכולנו כל כך קשה כרגע, שזה חוסר הוודאות. זאת אומרת, זה אחד הכלים שהטכנולוגיה באופן פרדוקסלי תעמיד לרשותנו כלי שעל פניו כרגע נראה, על פניו כרגע נראה, שהוא מעולם הגיימינג, ומעולם רק של שעשוע ופן, ולא שאני מזלזלת בשעשוע ופן, שהוא מאוד חשוב, הלוואי שכולנו נעשה יותר, גם אני חושבת שזה יהיה, זה יהיה הפלטפורמה המרכזית שלנו, כמעט לכל דבר שאנחנו נעשה, אבל הכי הכי חשוב בעיניי, היא תעזור לנו להתגבר על ה... בייסים ועל ההטיות והמגבלות הקוגניטיביות שלנו בהבנה של המציאות סביבנו, ולא רק. עכשיו, הדבר הבא שזה כמובן יאפשר לנו, זה התאמה אישית מירבית, כי ברגע שאני יודעת איך את חובה ואיך את מרגישה דברים, אני יכולה לבנות לך בדיוק את כל מה שאת רוצה. הסוגיה המרכזית שתהיה לנו זה בעצם מה המשמעות של המילה real, מה אמיתי ומה לא אמיתי, ואיך אני מזהה מה כן מה לא, ואני רוצה לתת לכם על זה ספין-אוף שהוא שונה, אני חושבת ממה שכשאנחנו עכשיו שומעים את זה, אומרים, אוי, אז אנחנו לא נדע מה אמיתי ומה לא אמיתי, ואנחנו נמצא הזמן, אני מקווה כשבמסגרת הזמן שנדבר על extended reality, על מציאות מורחבת, אנחנו ניקח בתוך הזמן ואנחנו נדבר על ענף חדש של רפואה שנולד, שנקרא virtual pharma. ומה המשמעות של virtual pharma? זה בעצם שבמקום לתת לך, במקום לתת לך מולקולות קטנות, שזה התרופות שאנחנו נותנים בדרך כלל לצערי לאנשים שיש להם מחלות שמקבלות ביטוי נפשי, ואנחנו לא בהכרח תמיד מבינים את המשמעות שלהם ומה קורה איתן, אנחנו ניתן להם פתרונות שנשענים על שימוש, וגם יש להם תופעות לוואי כמובן מאוד חמורות, אנחנו נוכל לתת להם פתרונות או לבנות להם פתרונות אישיים שמותאמים לבעיה הרגשית או המנטלית שהם מתמודדים איתה. ואחת הדוגמאות המרתקות, שכרגע אני עוקבת אחריהן, זה אחרי טיפול בפיצול אישיות, כאשר הבעיה המרכזית היא שמה שנקרא יש invasion, יש חדירה מבחוץ של מה שנקרא זהויות נוספות שחיות אצלי, ואחד הניסויים המעניינים מוביל את זה פרופסור לפסיכיאטריה בספרד, אני בזמות מקווה לנסוע למעבדה שלו, לראות איך זה קורה, והוא בעצם לוקח אנשים שמה שנקרא, יש להם מתמודדים עם הבעיה הזאת של מה שנקרא פיצול אישיות וחדירה של אישיות זרות, וכרגע אנחנו יכולים לעזור למשל לצייר ולתת קול ופנים לדמויות האלה, ואם אני המטופלת, לידי יושב המטפל שלי, ואני יכולה להראות לו על גבי המסך את כל הדמויות, הוא יכול לראות יחד איתי, מי הן, איך הן נראות, איך הן מדברות אליי, איזה הנחיות הן נותנות לי, איזה אינטרפטציה הן נותנות לי לעולם. ובמקום להילחם, במקום להילחם בתפיסה שלי שיש אצלי שבע אישיות, מקבלים את זה כנקודת מוצא שבעיניי זה שינוי רדיקלי, ובאמת אני מורידה את הכובע בפני הגדולה של האנושיות שמקבלת את השונה מאיתנו, הכל כך שונה מאיתנו ומאמצת אותו, ואני לא מתווכחת, המטפל שלי לא מתווכח איתי אם זה יש לי שבע, אם יש בתוך שבע אישיות או לא, אלא אנחנו ביחד מנהלים דיאלוג עם כל השבע אישיות האלה, ומנסים לתעל אותן, דבר ראשון לאישי הרמוניה, וגם לאפשר, להתאמה לצרכים שלי כאדם שמה לעשות, מכיל את כל האישיות הללו. אז אני מראה לכם דוגמה אחת לאיך אנחנו נטפל, איך אנחנו נשתמש ביכולת המופלאה הזאת שהטכנולוגיה מעמידה לנו, כדי לעזור לאנשים שאינם מספיק ברי מזל כדי להיות במה שאנחנו קוראים הנורמה, בהקשר של זהות עצמית ויכולת להתנהל בצורה מיטבית מול הדיאלוג הפנימי שלהם, כי הם צריכים להשקיע הרבה מאוד אנרגיה פשוט בניהול הכאוס הפנימי הזה עם כל הדמויות האלה, אנחנו נוכל לתת אולי כלים אחרים. אנחנו נראה מערך נרחב נוסף בהקשר הזה, אבל תבינו, שבהקשר התרפויטי לכל מה שקשור למחלות הנפש, יש לנו כאן, הייתי אומרת, לא דלת שנפתחת, אלא שער ענק, שמכניס אותנו לאין סוף אפשרויות. ואני רוצה להזכיר לנו שהתפקיד של הטכנולוגיה, יותר מכל דבר, זה לתת לנו אפשרויות והזדמנויות, לגדול, להתפתח וללכת קדימה. אז אני רוצה להספיק, אופס, הזמן זז כמובן, כל הזמן הזמן רץ, דבר היחיד שאין לנו שום שליטה עליו לפחות כרגע, ואני רוצה לדבר על מעבר שאנחנו, הוא מתרחש ואנחנו לא תמיד, הוא creeping in מה שנקרא, הוא זוחל פנימה ואנחנו לא תמיד שמים אליו לב. אז אנחנו כמובן שאנחנו חיים עם מסכים ואין ספק שזה המוקד המרכזי, אבל אנחנו רואים גם איזשהו מעבר מאוד מאוד מעניין, אנחנו רואים, דיברנו עד עכשיו על המעבר ממילים לויז'ואל, כן, שזה המסכים כמובן, אבל במקביל
אנחנו רואים מגמה שונה שהיא לא פחות מעניינת, שזה מה שנקרא ממילים, סליחה, מויז'ואל למילים. ואני רוצה לספר שכשאני הייתי קטנה, אני מאוד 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 רציתי לחיות עם מרי פופינס. היא חמה, היא נדיבה, היא מצחיקה, היא הופכת כל מטלה למשהו משמח וכן הלאה. והעולם יפה ונעים יותר כאשר יש לנו מרי פופינס, ובשביל אנשים אחרים אנחנו מדברים כאן על ג'רוויס כמובן, אבל המשמעות היא שיהיה לנו איזושהי, הייתי אומרת, נוכחות חיובית שדואגת לנו, שיודעת באמת באמת מה נכון לנו, שיודעת לסנן את המסרים התדמיתיים והתקשורתיים וכן הלאה, והיא יודעת לזהות בדיוק בשבילנו, אני חושבת עליה תמיד כמו על איזושהי עטיפה של דינמית, של איזושהי עטיפה שהיא חיובית ועוטפת אותנו, והיא דינמית ומתאימה את עצמה לעצמנו ואל הסביבה, והיא מאפשרת לנו כל הזמן ליהנות ממה שלעולם יש להציע. אז אני חושבת שהמקום המעניין כמובן של להסתכל עליו זה אלקסה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל כרגע אנחנו מצב של דעתי למעלה מקרוב ל-140 מיליון אמריקאים, 130 מיליון אמריקאים, סליחה אם אני לא בדיוק, אם אני טועה במספר, מי שיודע שיסלח לי, יש בבית, זאת אומרת מתוך 360 מיליון אמריקאים, שימו לב, זה כמות אדירה, ובעצם האלקסה הזאת מאפשרת לי לעשות כל דבר, אני יכולה לדבר איתה, אני יכולה לבקש ממנה כמעט כל דבר, אז כמובן שיש כאן אפשר לסדון בסוגיה של מה בעצם גוגל מנסה להשיג, שבונה עם גוגל הום שלה, ואלקסה כמובן עם אמזון, עם אלקסה, שכמובן יש להם מאחורה הרבה מאוד אינטרסים עסקיים וכלכליים, ולא נתבלבל בהקשר הזה, אבל בכל זאת מה זה אומר לנו? זה אומר שאנחנו יכולים להקל על עצמנו, זה אומר שאנחנו יכולים להפוך משימות שלוקחות מאיתנו זמן ואנרגיה, להפוך אותם למישהו, אנחנו לעשות להם אאוטסורסינג באמצעות האלקסה הזאת, ומעבר זה יש יכולת, ברגע שאלקסה מספיק לומדת אותי, אז מה שנקרא, היא גם יודעת לנחש ולהתאים, ויכולה גם לשאול אותי שאלות וכן הלאה, והיא יכולה לתת לי דברים עוד לפני שאני אולי צריכה אותם, ולעזור לי בהקשר הזה, ותמיד נעים לנו, אני חושבת שכמישהו דואג לנו, עכשיו, אני לא חבר'ה, אני לא נעיבית, ואני יודעת שיש לזה גם השלכות פחות חיוביות, אבל חשוב בכל זאת לזכור גם את הדברים האלה, בטח אם יש לנו אנשים מבוגרים שחיים לבד, בתקופה הנוכחית, תחשבו כמה זה יכול לעזור להם, כמה זה יכול לעזור לאמא, שיש לה שניים או שלושה ילדים, לכולנו כשאנחנו עייפים או קצת עצובים וכן הלאה, כל הדברים האלה בעצם מאפשרים לנו כרגע, המעבר הזה הוא מאוד משמעותי, וכמובן שאז אפשר גם לעשות prediction ולאפשר לי מראש מה שאני צריכה ולסייע לי, חושבת שזו מגמה מאוד מאוד מעניינת, אנחנו לא מספיק שמים אליה לב. אז אני רק אספר לכם למאמר מוסגר שכמות הילדים שמדברים עם אלקסה ומספרים לה בדיחות, ומסתבר למשל שכשהיה ניסוי מאוד מעניין שילדים דיברו לא יפה לאלקסה ואיך היא הגיבה, ואיך היא עוזרת להם דווקא מה שנקרא להבין שצריך להתייחס בכבוד לכולם, כי כמובן אני פותחת כאן סוגריים שבעוד עשור כנראה תהיה לנו סוגיה מאוד מרכזית של איך אנחנו מתנהגים לרובוטים שלנו, ואם חס וחלילה אנחנו מה שנקרא מתנהגים אליהם בחוסר כבוד או מתייחסים אליהם כמו אל עבדים, אנחנו יכולים לראות את המורכבות של הנושא הזה כשמדברים על מה קורה לנו אם כשאנחנו באינטראקציה אינטנסיבית עם רובוטים, או כשאנחנו רואים רובוטים נופלים, למה זה כל כך מצחיק אותנו, אבל אני חושב שהסיפור הזה, אבל זה מה שנקרא סייד ביזנס, אני לא ארוץ לשם כרגע, כי זה פחות רלוונטי כרגע, אבל הסיפור הזה הוא מאוד מאוד משמעותי של המעבר למילים. והוא מתחבר לעוד משהו שאנחנו לא שמים אליו לב, ובעצם שהטכנולוגיה כל פעם שהיא הופכת להיות משמעותית באמת, באותו רגע מה שקורה, היא גם למעשה נכנסת כבר, היא מתמזגת עם הרקע. היא כבר הופכת להיות משהו שנמצא מסביב. בדרך כלל, וקווין קיילי אומר את זה בהקשר אחר מאוד יפה, הוא אומר שכאשר אנחנו רוצים משהו, אנחנו קוראים לזה בינה מלאכותית. כשאנחנו מגיעים אליו, אז יש לו שם ספציפי הרבה יותר מוגדר, כמו למשל Deep Learning וכן הלאה. זה מאוד מאוד, Machine Learning, לא חשוב. אז זה מאוד מאוד מעניין, ועכשיו, ככל שזה יקרה יותר ויותר, אנחנו אפילו כבר לא נצטרך להתעסק באיפה אלקסה נמצאת, ואיפה היא הולכת. עכשיו, אמרתי לכם את הנושא של האנטיסיפיישן, עכשיו, מה המשמעות הרגשית שמישהו יודע לחזות את מה שאתה רוצה? הוא דואג לך. ובהקשר הזה, איפה אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי? כמות הגברים שהציעו ניסויים לאלקסה. מסתבר שלא מעט גברים הציעו לאלקסה ניסויים או הצעות אחרות מעניינות וכאלה, ואנחנו לא נרחיב על זה, אבל אני מצאה למי שזה מעניין לעקוב ולראות מה קורה בהקשר הזה. אז חבר'ה, למי שמעוניין, אני מודיעה לכם שאני מצטערת, אבל אלקסה תפוסה. אז אל תמשיכו להציע לניסויים, זה לא יעבוד.
ואני רוצה עכשיו כאן, אופסה, רגע, למה זה לא זז לי? רגע, רגע, מה קורה לי כאן עם העמוד? ליאור? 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 אני לא מצליחה להעביר את העמוד במצגת. רגע, אוקיי, אוקיי, הנה נהדר, תודה, תודה, הנה עבר. אוקיי, אז אני רגע רוצה, אני רוצה עוד להספיק להגיע לדבר האחרון היום, וזה האינסטנט אקונומי. אוקיי, מה שקורה לנו כרגע זה שבעצם יש שינוי, אני חושבת, בתובנה העמוקה של משמעות הזמן. תראו, לפני 300, 400, 500 שנה, תוחלת החיים הייתה מאוד קצרה, החיים היו מאוד אכזריים, אנחנו בילינו את רוב הזמן שלנו על פני כדור הארץ ב-surviving, בהישרדות. זה היה הדבר המרכזי, היו בלי סוף סכנות, היה מעט מאוד אוכל, אני רוצה להזכיר לנו שאם היינו נולדים ב-1820, 94% מאיתנו היו קמים בבוקר, ולא היו יודעים אם יהיה לנו מה לאכול בכלל בארוחת הערב. אז מה שקורה כרגע, יש כאן פרדוקס, זאת אומרת, אנחנו מצד אחד קיבלנו חיים הרבה יותר ארוכים, אבל החיים היותר ארוכים האלה באו עם מה שפיטר דיאמנדיס קורא לו חופשה מההישרדות. עכשיו, כשיש לנו יותר זמן, ומצד שני אנחנו קיבלנו חופשה מההישרדות, אנחנו רוצים ליהנות מהחיים. אחד הקשיים הגדולים שיש לנו כרגע עם הסגר זה שאנחנו מרגישים שלוקחים מאיתנו חלק מהחירויות, אני לא מדברת על האספקט הכלכלי, שהוא מאוד חמור, אני לא רוצה להרחיב על זה, אבל אני רוצה לדבר בהקשר הזה, בעצם אנחנו לוקחים מאיתנו את החופש ליהנות ממה שיש לעולם להציע לנו. אוקיי? אנחנו צריכים להיות ספונים בבתינו וליהנות רק ממה שיכול להגיע אלינו באמצעות כמובן העולם הדיגיטלי. אנחנו פחות יכולים ממה שיש, אנחנו פחות יכולים לים, אנחנו לא נוסעים לחול, אנחנו לא יוצאים לאכול במסעדות וכן הלאה. ואני חושבת שהתוצר הזה, המעניין של המפגש הזה בין החופשה מההישרדות ותוחלת החיים, זה דווקא רגישות הרבה הרבה יותר גדולה לזמן שלנו ולמשמעות שלו, ולכן הרצון, מה שזה בא לידי ביטוי, זה בעצם, הייתי אומרת, בסוג של קפסוליזציה של הצעת ערך, שאני קוראת לה The Instant Economy, שבאה ואומרת, אני רוצה מה שאני רוצה עכשיו. עכשיו אני יודעת שיש אנשים שידברו על חוסר, ייתנו לזה תיוג שלילי, כמו חוסר יכולת לדחות סיפוקים, או ילדותיות, נוחיות וכן הלאה. אני חושבת שאפשר להסתכל על זה גם באופן אחר, שבעצם אני רוצה להשיג את מה שאני רוצה, ואני יכול ללכת הלאה מכאן לדברים אחרים, ולפנות את האנרגיה לדברים אחרים. עכשיו, מה שעתיד לאפשר לנו בעצם את המגמה הזאת והעצמה שלה, שאני אומנה שהיא תהיה, זה דבר שעון שיהיו לנו, מה שאנחנו קוראים לזה, כפרים של מדפסות תלת מימד להרבה מאוד דברים. אנחנו עוברים אנחנו עוברים למה שנקרא ל-regenerative design, שזה אומר שזה בעצם היכולת שלנו להשתמש בבינה מלאכותית, לעשות עיצובים מאוד מאוד מהירים, מותאמים אישית לצרכים שלנו, והצרכים שלנו צריך להבין, זה לא הצרכים שלנו בכלל, אלא מה הצרכים הספציפיים שלנו בנקודת הזמן הנוכחית. ואני חושבת שבאופן פרדוקסלי, זה יאפשר הימנעות מבזבוז. כי אני לא קונה דברים שצריכים לשרת אותי תמיד, אלא מה שצריך אותי לשרת אותי כרגע. אם אנחנו נסתכל על זה רק כמראה מקום להבנה של מה שלי, להמחשה של מה שאני מדברת עליו, זה למשל הקנייה של רכבים. עד היום איך אנחנו קונים רכב? אנחנו קונים רכב בעצם או על מקרה הקיצון, כן? אני יום אחד ארצה לנסוע לטיול בהרים, אז אני צריך רכב על 4 על 4. רוב האנשים שיש להם רכב על 4, ובטח לא הרכבים הגדולים, לא נוסעים כל סוף שבוע לטיול, והם גם דרך אגב לא חוואים, שיש להם חוות עם מיליונים של אקרים שהם צריכים להסתובב בהם, אוקיי? והם יוצאים פעם ב. זאת אומרת, אנחנו במקום לעשות את הקנייה הנכונה לרוב החיים שלנו, לא יומם, אנחנו קונים את זה, מה שנקרא בקצה של מה שאנחנו לא נצטרך, כמובן יש את הנושא של סגנון חיים וסטטוס, אני לא רוצה לדבר על זה, אבל זאת אומרת, אין לנו, אם היו אומרים לי, אם הייתי קמה בוקר והיו צריכים להגיד לי איזה רכב את קונה שישרת אותך רק היום, אני יכולה להבטיח לכם, שהיום לא הייתי קונה שום רכב, כי אני לא יוצאת מהבית, אבל סביר להניח שכרגע אני חיה קרוב לעיר, אני כנראה הייתי בוחרת רכב מאוד מאוד קטן, וכרגע יש לי רכב גדול, כי חייתי מחוץ לעיר, לא כל כך מחוץ לעיר, אבל לא משנה.
זה הסיפור. ואני חושבת שבאופן פרדוקסלי, היכולת שלנו לקנות מה שאנחנו צריכים כאן ועכשיו, אבל הרגע הזה, וגם הוא יהיה מחובר כמובן למערכות של גרין, זאת אומרת, איך, ממה יהיו עשויים החומרים ואיך אנחנו רק נמחזר אותם, אני חושבת שזה יהיה מאוד מאוד מעניין, וכמובן שזה יאפשר לנו בסופו של דבר, בחוויה האישית שלנו, מה שאנחנו קוראים מודלים חדשים של צריכה, גם של כל המודלים של הקומיוניקיישן, אני חושבת שהם הולכים להשתנות, איזה מסרים אנחנו מעבירים ואיזה מסרים אנחנו מאמינים להם, וכמובן שיהיה לנו גם את הנושא של את החיסכון של זמן ושל אנרגיה, כמו שאני אמרתי לכם. בחוויה האישית שלנו, בחוויה האישית שלנו, אני חושבת שמה שאנחנו נחווה, אנחנו נחווה מה שאנחנו קוראים לו אוטומג'יק. שזה בעצם חוויה של משהו שעוטף אותי, זה מתחבר למה שדיברנו מקודם על המעבר מ-visual ל-words, וזהו, וכאן אני חושבת שאנחנו נסיים, לדעתי אנחנו כבר ממש בקצה, ואני אספיק עוד, אני בכל זאת אגיד כמה מילים לפחות, אבל זה פשוט נושא מאוד כבד, אז אני לא רוצה לפספס אותו ולעשות אותו ככה בקצרה, אבל הנושא הבא שאנחנו נדבר עליו זה על הפולריזציה של כוח, שהיא תהיה בכל הרמות, גם ברמה האישית, גם ברמה הקבוצתית, וגם כמובן במדינה, וגם ברמה המדינית והגלובלית. זה משהו שיגע לכולנו, ואני חושבת שכולנו צריכים להבין אותו ולהערך אליו. זהו. אז מה שאני רוצה להגיד לסיום, זה שתודה שהייתם איתי. אני מאחלת לכולנו ערב נינוח של הסגר הראשון, תשמרו על עצמכם, תשמרו על מי שאתם אוהבים, תשתדלו להיות נדיבים לעצמכם ולמי שמסביבכם, ותזכרו שכל אקט קטן של נדיבות, אם יתאפשר לכם, עושה שינוי גדול בחיים של מי שמסביבכם. אז תודה רבה, בסוף שבוע נהדר. יאללה. ליאור? ליאור? היה טוב? זהו, נהננו? רגע, אין מיטינג.